טוב, זאת, אלה החלות בתוך הקיר, איפה שהיה המזגן. נכון. זה עם פטישון, זה החור מבחוץ. מפה הם נכנסו. כל זה, זה השחור, זה דבורים. אלה החלות הטבעיות בתוך הבטון. וזה הבטון שאני הולך להמשיך לשבור, וזה החשמל. המשכתי לחצוב, זאת החלה הכי קטנה, הראשונה. החלות מתחילות מאחור, חצי מטר, כמעט מטר, ימינה. פה כל הדבורות בפנים. זה גודל של חלות שלא ראיתי אף פעם. כמעט מטר, כמעט מטר של חלה משמאל לימין. לא ראיתי הרבה. טוב, המשכתי לשבור. זאת החלה השנייה בגודלה בסך הכל. עדיין יש מאחורה משהו הרבה יותר גדול גם בעומק. העומק פה הוא מאוד עמוק, משהו כמו מטר או 70 סנטימטר. זה ולד חתום, זה ולד חתום. עכשיו רואים את כמות הדבורים הגדולה, רואים את הגודל של החלות לפני שאני מפרק. פה אני רואה עוד ארבע חלות ענקיות. מהצד הזה הן נכנסות. ככה נראה החור של המזגן מבחוץ. אחרי הטיפול אין דבורים. זה צילום שראינו מקודם עם הרבה מאוד דבורים. עכשיו אין דבורים. אני אכנס לתוך הבית. זה החור של הקיר שנשאר. פתח כניסה או יציאה. פה למעלה הדבורים התיישבו במסילות של האלומיניום. וזהו, זה סוף טיפול.